שלום נשמות יקרות, אני קרן אור יניב, וזהו הסרטון השני בסדרה של חמישה תקשורים שקיבלתי וערכתי אותם לסרטונים קצרים וממוקדים בנושא חיבור אל שפע, כסף, אינטואיציה והגשמה עצמית דרך הכישרון הטבעי שלכם. בכל סרטון יש נושא מסוים שהוא שלב בתשתית שלכם לחיבור עם השפע ועם הפרנסה דרך הערוץ הייחודי שאתם. ולקראת סוף כל סרטון יש תרגול שאותו תוכלו ליישם לפני שאתם עוברים על השלב הבא. ממליצה לכם להכין מחברת ייעודית שבה תערכו את הרשימות, הכתיבה הספונטנית והממצאים שלכם מתוך התבוננות שבועית. בסרטון הזה נדבר על יצירה של תדר גבוה. תדר גבוה הוא המפתח שלכם כדי להצליח להישאר ממוקדים או מרוכזים במה שאתם רוצים להביא אל החיים שלכם. התדר או הרטט הגבוה הוא הבסיס לזרימה איכותית של אנרגיית החיים שלכם ושל היכולת שלכם למגנט בדיוק את מה שאתם רוצים וצריכים. בין אם מדובר בתדר גבוה של האנרגיה האישית, הביתית, סביבת הפרנסה, מקומות שאליהם אתם הולכים, מקומות שבהם אתם עורכים קניות, התדר הגבוה הולך איתכם לכל מקום. הוא המפתח שדרכו אתם יכולים לזהות תודעה גבוהה נוספת באנשים, בכל חומר, בבעלי חיים, בצמחים ועוד. דרכו תוכלו גם לראות את מה שהוא לא תודעה ואנרגיה גבוהה. ליצור ולהיות בתדר גבוה היא הדרך למגנט את מה שאתם רוצים וצריכים. להיות בתדר גבוה זה לא מצב סטטי. זהו מצב אנרגטי, פיזי, רגשי ותודעתי שאותו אתם רוצים להזין בכל רגע. כדי להזין את עצמכם, אתם רוצים להיות מודעים לעצמכם ולסביבה. הכסף הנכון עבורכם מגיע מתוך ולהיכן שיש תדר גבוה, כיוון שהוא מיושר עם הערכים שאתם מכילים ומשדרים. כשיש לכם תדר גבוה, הערך הפנימי שלכם עולה, מה שמאפשר לכם לשדר ערך, כלומר שווי. תחשבו למשל על אצילות, הקשבה, כוונה. איכויות אלה מקושרות לתדר גבוה, יכולות לעזור לכם לראות את הכיוון הנכון עבורכם כדי להיות מיושרים עם עצמכם, ולשים לב כשאתם מוכנים פיזית, רגשית, אנרגטית ומנטלית לקבל את הכסף והשפע. תרגול, איך יוצרים תדר גבוה? כשיש לכם תדר גבוה, הערך העצמי שלכם עולה. אתם משדרים אנרגיה של תשוקה לחיים, ויש זרימה בינכם לבין התבונה שביקום, מה שממגנט את מה שאתם רוצים וצריכים. כדי לאפשר תדר גבוה, אתם רוצים דבר ראשון להתנהג אל עצמכם בצורה מלכותית. כן, מה שאתם שומעים. שימו לב, האם מה שאתם עושים וחושבים כלפי עצמכם הוא מלכותי או לא? אין זה אומר להתנהג בזיוף או להדחיק. להפך, בעזרת תשומת לב ומודעות לרגשות שלכם, תוכלו להבין את הדרך. הנה מספר דרכים מיטיבות להעלות את התדר כבר עכשיו. 1. הקפידו לעורר את התדר הגבוה בעזרת ארגון המרחב שלכם. כאשר אתם מנקים ומסדרים ומכינים את המרחב של הבית או סביבת היצירה, אתם משדרים ליקום. אני פה,
מוכן או מוכנה לקבל את השפע, מוכנה לקבל את מה שאני מבקשת לעצמי. 2. קחו את הזמן לפני שאתם הולכים לישון, וגם כאשר אתם מתעוררים, הקדישו זמן לעצמכם. תפחו את עצמכם, תרגלו עם הגוף, עשו מקלחת טובה, ושבו לכתיבה ספונטנית כדי לרוקן את המחשבות והרגשות שלכם על גבי הנייר. 3. הקפידו על מלתחה של בגדים שאתם מרגישים שעושים לכם טוב. בגדים שבהם אתם מרגישים יפים ושנוח לכם. בגדים שאתם מרגישים בהם מלכותיים. אין טעם לשמור בגדים שאתם מרגישים, למשל, שאם הייתם רזים יותר, אז הייתם מרגישים טוב. תפסו את הרגעים שבהם אתם חשים צורך בהלקאה עצמית ועשו משהו בנידון. עודדו את עצמכם. הקפידו שהבגדים שלכם יהיו נקיים ויעדיפו ריח טוב. זכרו איך שאתם מרגישים, זה גם מה שאתם משדרים. 4. שימו לב למחשבות שלכם על עצמכם. שימו לב מתי אתם מבקרים את עצמכם וראו אם אתם יכולים לעשות משהו בנידון כדי להתמיר ולחשוב על עצמכם מחשבות טובות. 5. שימו לב לחברה שבה אתם מסתובבים. האם הזמנתם אל החיים שלכם אנשים אשר מבקרים אתכם, או שאתם בחברה של אנשים שמקבלים אתכם בדיוק כפי שאתם ומעודדים אתכם להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמכם, באהבה. 6. ובאותו נושא, שימו לב האם אתם רק בנתינה או שאתם גם יודעים לקבל, ושהחברה בה אתם מסתובבים, גם הם יודעים את האיזון בין נתינה לקבלה, כלומר, הדדיות. ולסיום, קחו אחריות והתחילו עוד היום ליצור לעצמכם את הסביבה התומכת שלכם, סביבה שהתדר שלה גבוה ואוהב. תודה חברות וחברים יקרים שהייתם במרחב של למידה משמעותית על אנרגיה ותודעה של שפע כסף ומימוש עצמי דרך הכישרון הטבעי שלכם. ניפגש בסרטון השלישי בו נדבר על כסף ועולם הרגשות. להתראות, קרן אור.